50 שנה מובילים תאגידי טכניון וגלובל העולמיים את שוק הריהוט המשרדי במעל ל-100 מדינות בעולם. מתוך תחושת ציונות, שליחות וחזון, בחר סול פלדברג הבעלים להשקיע במדינת ישראל, והקים לפני כ-25 שנים את קבוצת גלובל ישראל. מכאן היה זה רק זמן עד שהחלום הפך למציאות. שלושה מפעלים בפריפריה, כ-250 עובדים ו-150 עובדי ייצור. החברה הגדולה, המקצועית והמנוסה ביותר בארץ בפתרונות ריהוט בסביבת העבודה. יצירת 20,000 עמדות עבודה בשנה, למעלה מחצי מיליון עמדות עבודה בישראל מאז הקמתה. ייצור ושיווק של מעל 80,000 כיסאות בשנה. יצואנית הריהוט הגדולה בישראל. בקבוצת גלובל ישראל שלוש חברות חזקות בתחומן. טכניון, עם מערכות הריהוט העדכניות והמתקדמות ביותר. צורעה, חברת הכיסאות ופינות הישיבה המובילה בישראל. ומגנלי, שמציעה פתרונות מגוונים בתחום הספורט וחיפוי הרצפה. קבוצת גלובל ישראל מציעה מגוון רחב של פתרונות מעוצבים ואיכותיים לחברות ולמוסדות. עם לקוחות קבוצת גלובל נמנות חברות הייטק בינלאומיות כמו אינטל, גוגל ואפל, בנקים, חברות ביטוח, מוסדות ציבוריים, אוניברסיטאות ובתי חולים. אנחנו מיישמים בצורה מודרנית את הערכים עליהם הוקמה מדינת ישראל. ייצור כחול לבן, פיתוח הפריפריה והעסקת עובדים מכל שכבות החברה. אנחנו מכירים כל לקוח שלנו באופן אישי ומתאימים את פתרונות הריהוט שלנו בדיוק לצרכים שלו. את זה אנחנו עושים ברמת איכות שמאפשרת לנו להיות ספקי הבית של החברות הבינלאומיות הגדולות ביותר. בשל ההצלחה הגדולה, נבחרה הקבוצה לשמש כמרכז הייצור וההפצה של גלובל וטכניון לאירופה ולאפריקה. בקבוצת גלובל ישראל מאמינים באיכות הסביבה ובייצור ירוק, והחברה מחויבת בתקני התכנון והייצור העולמיים המחמירים ביותר. הסקרנות שלנו לחפש פתרונות חדשים ולהשתפר היא מה שעושה אותנו החברה המובילה בתחום. אנו מאמינים שעם התמדה וחדשנות, הכל אפשרי.